ברשותכם, השם ברך אתכם מכאן ועד עולם. נעתה ועד עולם. יש גמרא מפורסמת שאומרת, אסתר, תניה, רבי אליעזר אומר, אסתר ברוך הקודש נאמרה. וכאן הגמרא מביאה כמה וכמה מקורות, כולכם מכירים אותם. הראשונה שנאמר, ויאמר המן בליבו. רבי עקיבא אומר, אסתר ברוך הקודש נאמרה, שנאמר, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. רבי מאיר אומר, גדולי התנאים, רב לזר, זה כסדר, רבי לזר זה רבו של רבי עקיבא, נכון? רבי עקיבא רבו של רבי מאיר. רבי מאיר אומר, אסתר ברוך הקודש נאמרה, שנאמר, ויוודע הדבר למרדכי. רבי יוסי בן דורמוסקית אומר, אסתר ברוך הקודש נאמרה, שנאמר, בביזה שלחות ידם. אמר שמואל, יהוי אתם, הוא אמורה. אבי אמינא, אמילתא דפן כולו, שנאמר, קיימו וקיימו, קיימו למעלה שקיימו למטה. אמר רבא לכולו את פרחה, איתלו פרחה, לבר מדי שמואל, ואז זה אומרת הגמרא, תווה חדה פלפלת חריפתה, מה נצא לקרי, נכון? רבי יוסף אמרו מאחה, ומה פרחים אלה יעברו מתוך היהודים, ונחמן אמר מאחה, זכרה מהסוף מזרם. יש משהו מופלא בהבנה הזאת של אסתר ברוך הקודש נאמרה, שרוח הקודש זה דבר שהוא כולל את הכל. זאת אומרת, יש לך 127 מדינות. בכל מדינה יש לך הרבה ערים, נכון? בכל עיר ועיר יש הרבה אנשים. איך אתה יודע שלא לקח למסיקה? שלא לקח מחת? שלא לקח שום דבר? מצריך משהו שהוא כולל את כולם. אז השאלה היא, לא רק נגיד למשל, איך ידעו, שזה סיפור בפני עצמו, אלא איך גרמו לכך שזה יקרה. זה לא דבר מסובך. איך אפשר, איך יכול מרדכי, איך יכולה אסתר, ליצור מציאות שאף אחד לא קח אפילו סיכה אחת. מה, כולם היו כל כך נשמעים להם? זה רוח הקודש. רוח הקודש זה דבר שפועל על כולם יחד. זאת אומרת, זה משהו כזה שהוא תופס בליבם את כל ישראל. יש לך, זה כאילו איזה שלט כזה ששולט על כל הליבותיהם, לא שלט, יותר משלט, שהוא מחולל את כל ליבותיהם של ישראל. שזה דבר שהוא פלא גדול. אותו דבר שכתוב, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. אפשר ללמוד, לבוא לומר, החידוש הוא מאיך אתה יודע שכל רואה, כן? איך אתה יודע? מכאן שאסתר נאמרה ברוך הקודש, אבל יש פה משהו יותר מזה. איך נוצר מציאות כזאת שיש, אסתר נושאת חן בעיני כל רואה? איך נוצר דבר כזה? איך יכול להיות? תמיד יש אחד שרוצה את זה, אחד רוצה את זה, כתוב במגילה, הוא אומר, מדיות נאות, הוא אומר, פרסיות נאות. כל אחד יש לו את העדפות שלו, נכון? איך נוצר מצב, אלא יש פה משהו שהוא משורש המציאות. מה זה משורש המציאות? זה כמו בית מקדש. בית מקדש, כן, כתוב שכל אשר, אומר שלמה המלך, כל אשר שאלו עיניי, לא עצלתי מהם. מה זה כל אשר שאלו עיניי? כל מה שרציתי, היה לי. איך יש מציאות שידע משהו, כל מה ש... זה אומר שם הרשי, שבית המקדש הוא הרי שורש כל המציאות כולם, נכון? כשברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, ברא אותו שם, והאדם היה לנפש חיה. מה זה הביא אדם לנפש חיה? שהוא נפש החיה של כל המציאות כולה. שהגשם יורד לפי התפילה שלו, שבעלי החיים ניצלים במעשים שלו, כמו שהיה בימי נוח, זאת אומרת, יש מציאות שהיא שורש כל המציאות כולה. מכיוון שהיא שורש כל המציאות כולה, אז היא משפיעה על הכל. ממילא, היא גם שואבת את כל המציאות אליה. זו מציאות של הקודש שהיא שורש הכל. למה הדבר דומה? למעמד הר סיני, של קיימו וקיבלו. קיימו וקיבלו זה מציאות פלא. שאתה אומר, אם אתם את התורה מקבלים, מוטב אם לא, כל העולם כולו יהיה תוהו ובוהו.
את כל המציאות כולה של כל העולם כולו, תלויה בזה שבני ישראל באותה השעה יגידו כן, או יגידו נעשה ונשמע, או לא יגידו נעשה ונשמע. זאת אומרת, יש מציאות של עולם שלהם שהוא תלוי באותה נקודה. למה? מכיוון שבית המקדש היא נקודה שורשית, מתן תורה הוא נקודה שורשית, שקדמה לעולם, שהכל, אותו דבר, מגילת אסתר. מגילת אסתר, כשאתה אומר, נאמרה ברוח הקודש הכוונה, לא רק נאמרה שמי שכתב אותה היה לו רוח הקודש, יכול להגיד לך, תאר לך ככה היה או ככה היה, אלא כל המציאות היא מציאות שורשית. אותו דבר יש, בגמרא שאומרת, מה ראתה אסתר להזמין את המן? אתם זוכרים את הגמרא אותי? זה כמו אומרת, כל כך הרבה פירושים, הפירוש הזה, הפירוש הזה, פחים תמנה לו, עד שהגמרא מספרת ש... חכם אחד פוגש את אליהו הנביא, אומר לו, תגיד לי, מה הפירוש, נכון? אמר לו, ככולו תנאי וככולו אמוראי. אז מה הפירוש ככולו תנאי וככולו אמוראי? אפשר עוד הפשט, שאסתר, הנה חינם, באמת הייתה חשבה כמו, לקחה בחשבון את כל האפשרויות. אבל אפשר לומר את זה שאסתר ברוח קודש נאמרה, זאת אומרת, מה הפירוש ברוח קודש נאמרה? כמו שאמרנו פה, והיינו שאסתר, היא... חושבת על הדברים משורש כל התירוצים וכל ההסברים. אם היא חושבת משורש כל התירוצים, משורש כל ההסברים, ממילא כל פירוש תגיד, הוא נכון. כל פירוש, איך זה ככלו אותנה וכל אומר? כל פירוש אתה אומר הוא פירוש נכון. וזה מעין, מה שיש פה, זה מעין מה שיעתיד להיות בעתיד לבוא. מה עתיד להיות עתיד לבוא? אתה אומר, ונערו עליו כל הגויים. איך נערו עליו כל הגויים? שגמרא אומר, תחזיקו עשר אנשים מכל שנות הגויים בכנף יש יהודי. כל שנות הגויים זה לא רק שמות שונים. זה לא רק אנשים משפות שונות. זה תרבויות שונות. כל אחד, תרבות שלו אחרת. איך ייתכן שכל אחד עם התרבות האחרת שלו מוצא חן? בבית המקדש, זה ירצה זה, זה ירצה זה. אבל אם בית המקדש הוא שורש כל ההוויה כולה, דבר שהוא שורש כל ההוויה כולה, אותו דבר, זה מה שכתוב בסוף, וימי הפורים, האלה לא יעברו מתוך היהודים, אבל אנחנו אמר, מאחר וזכרם יחזוף מזרם. איך יודע... בא למגילה שכל היהודים בכל מקום בדורו. אתה זאת אומר, מה שינה כל אחד? הראשון אומר, לא יעברו מתוך היהודים, הכוונה יהודים שבאותו דור. וזכרם לאסוף מזרם, אומר רב נחמן בר יצחק, זה כל הדורות שיהיו אחר כך, כן? הרי זה דבר מופלא. הרי כל דור זה עולם אחר, זה אנשים אחרים. איך אתה יכול לדעת לנצח נצחים? איך אתה יודע את הדבר הזה? התשובה היא, זה משהו שמעל המציאות. כל מי שיוולד, ייוולד כבר עם החשק לפורים. כל מי שיווצר, ייווצר כבר עם החשק לפורים. זה כבר מובנה מיני הרבה. ואספר לכם שפעם אחת קראתי באיזה... עיתון של השמאל, כן איזה, שכותב מאמר שלם, אל תעיזו לחגוג את פורים. פורים זה חג גזעני, פורים זה חג שאסור לחגוג אותו. איך אתם, איך אתה מחפש את הבן שלך לפורים, איך אתה שולח משלוח מנות, זה אתה עושה דבר נורא, מה זה דבר כזה, בגץ לא היה מרשה היום וכו', כל מיני פירושים. עזר להם, יש מישהו שלא לחגוג את פורים, בעם ישראל. אין דבר כזה, למה אין דבר כזה? מכיוון שזה, יש פה איזה משהו שהוא בשורש, כמו אותו שורש שגרם, שתהיה יסתור שאת חמיני כל רואיה, כמו אותו שורש שגרם של במצב של חוץ אדם, ככה שורש הזה גורם שכל יהודי אי פעם שיבלט, כבר זה נטוע בליבו. אחת חיה למתה בתוכנו. לפירוש שכתוב, ויאמר המן בליבו, זה בעיניי אחד הפירושים הכי מופלאים שיש. למה? מה זה אומר המן בליבו? הרי, אומר רבי יהודה הלוי בפיוט של מי כמוך,
על הדבר הזה, פיקסיל נחיתה לו, נכון? אדם שהוא אומר שטות, מפיל את עצמו. כן? הרי רגע המפלה של, של, של המן, זה האמירה שהוא בא ומדבר, יביאו לבוש מלכות וסוס מלכות וכו', כן? הרגע הזה, האמירה הזאת, היא אמירה, אמירה, המן היה כסיל. איך כסיל מנהל 127 מדינות? איך כסיל מנהל... האריזל אומר שהמן היה גאון גדול, כמו היטלר ימח שמו. גאון גדול. גאונות עצומה הייתה לו. מה זה פיקסיל מחיתה לו? אלא הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להוביל משהו, אז הוא מוביל אותו דרך החשברוש שמתעורר בלילה, ואותו דרך חרבונה שמתהפך, ועובר ממפלגת המן למפלגת מרדכי, למפלגת אסתר, מוביל, מוביל אותו דרך המן בעצמו. נוטע בלב המן, בלב שלו נוטע לו לאמירה. תבקש, לבוש מלכות, סוס מלכות, אולי אני יודע, פעם תירשת המלך, המלך הזה כבר יבל, לא בעניינים. כן, אולי הוא ייתן לך גם סוס. מה אתה בא באמצע הלילה, להעיר את אחשוורוש, כשעל פי החוק, מי שבא בלי הזמנה, אפילו באמצע היום רוגים אותו. אתה בא באמצע הלילה, בזמן שאחשוורוש לכאורה יושן, אתה אמור לעורר אותו באמצע הלילה, מה להגיד לו? כאילו, מה קרה? איזה בעיה קרתה? מה, זה מדינה פרצה, מלחמה, זה, מה קרה? רבת עם מישהו? סכסוך אישי שלך עם בן אדם? זה עצמו שיגעון. זה עצמו שיגעון, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להכשיל אותו. נוטע בליבו מחשבה, וזה הופך את הכל. מזה שמעתי פעם פירוש אומר, סוף שירת הים, אנחנו אומרים, השם ימלוך עולם ועד, וזה לכאורה ה-C. למה זה ה-C? מכיוון שמה, דיברת על זה שעם ישראל מגיע לארץ ישראל. דיברת על מקדש השם קונוי ידיך. אז זה יקרה בעוד 40 שנה, וזה יקרה בעוד 480 שנה. אחר כך דיברת על השם לא יכולה לעבוד, שזה יקרה בעוד אלפי שנים. נכון? זה ה-C. הגעת ל-C. מה כתוב אחר כך? כי בא סוס פרעה ויחבו פרשיו הים, וישב השם עליהם את פני הים, ובני ישראל הלכו ביבשה. כבר אמרת את זה, מה חזרת? כבר הגעת לשיא, אתה חוזר שוב ליציאת מצרים? מה התווסף באמירה הזאת? פירוש. אומר לך, למה השם ימלוך עולם ועד? איך השם ימלוך על כל העולם כולו? הרי דעות שונות, מחשבות שונות, יצרים שונים, סנאות, מעבוד, זה אינטרסים, מלכויות, איך אתה... הוא אומר, כמו שבקריאת ים סוף, מעצמם, כי בא סוס פרעה ויחבו פרשה וים, הם, הסוסים, הם עושים מעצמם, מתנדבים לעשות את רצון השם. פרעה מתנדב לעשות את רצון השם. כל הקליפה, היא בעצמה מתנדבת ועושה... מה, מי טיפש? סוס בא ברחבו הפרשה בים? מי איפה הדבר הזה? אלא מה? השם רוצה, הוא נוטע בליבם מחשבה, ואם כן, ככה זה קורה. לכן, אנחנו יודעים שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא, נערו אליו כל הגויים. למה? כי הוא נוטע בליבם מחשבה, כמו שנטע מחשבה אצל זה ואת זה. לכן אומרת הגמרא, אסתר בחודש נאמרה מניין, ויאמר המן בליבו, לא רק על המציאות, איך ידענו, אלא גם על המציאות, איך זה יתרחש. כמו שאמרנו על הכל. זאת אומרת, כל הפירושים פה, בפשט זה איך ידענו. זה פשט של הגמרא. אבל בפנים של הדברים האלה, איך הדבר הזה יתרחש. וזה אסתר ברוך קודש נאמרה. וגם היום זה ככה. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא, את כל ההבטחות שלו עושה, דרך זה שהוא, משנה את הלב, את הלב של האומות. זה שעכשיו אנחנו רואים איך טראמפ וכל חבריו נלחמים בכל הקליפה וכל הרישה, מי הכניס להם את זה בראש?
איך נכנס להם בראש? אתה אומר, אה, זה דעתו, אה, זה דעתו. לא, זה חרבונה. השם שם בלב חרבונה, שם בלב חשברוש, נדידה שנת המלך, שם בלב אמן, שם בלב עם ישראל, שם בלב מרדכי, הוא שם את הכל בליבם, וזה מתהפך. אז ככה גם כן בדורנו, יהיה רצון ונזכה מתוך כך לראות גאולה שלמה ושמחת פורים באמת, אמן ואמן.